בכל הכותרות, מגוון פליטי ריאליטי. כאילו חבר'ה ברצינות ממש שותים הם בדורות, במטרה לשעמם אותי. יובל דיין בורשת ושובר את הכלים, בשפט משתנקר שהם דחפו לו כדורים. את הביבידים בטח עכשיו הם מסלקים, שובל של תוספות שערותיו בלי בעלים. איפה אנחנו חיים? איפה אנחנו חיים? בנק ישראל הפיס החודש דוח, לביבי שם על השמשה. חצי מדינה נמצאת היום בברוכן, מה לדאוג מופז הביס את האישה. שאול מופז ממאירה והאיראנים ידועים כעם שלם שלא עושה צרות ליהודים. למרות קשר רציני הם מפתחים את הגרעין ומשקיעים בזה המון, על זה הם לא מתקמצנים. איפה אנחנו חיים? איפה אנחנו חיים? נהגי טקסים נשיאים וגנרלים מתלבטים, סנקציות תקיפה או לגנוב להם את הבגדים, בזמן שבהורמוז את רגליהם משכשכים, ואנחנו עם מסכות הגז הדלק מחזיקים את המים שלנו כבר יומים הפילטר מנקים. העיקר בפייסבוק כולם משחקים את החבר,